זה הטקס היחיד שאני יכולה לקחת בו חלק מבחינת המסרים שלו ומה שהוא מייצג ומה שהוא אומר ולאן שהוא מצביע. הטקסים הרגילים שלנו, של יום הזיכרון, קשים לי מאוד. יש משהו בזיכרון הישראלי, גם ביום השואה וגם ביום הזיכרון, שמקדש מוות בשביל בסופו של דבר לייצר עוד מוות. תסכימו איתי כולכם שכשרוצחים לך את הילדה, זה לא דבר שאתה יכול לטאטא מתחת לשטיח ולהמשיך לחיות איתו בשקט, כאילו לא קרה כלום. אני מתתי לעשות משהו ולא ידעתי מה אני רוצה לעשות. אז החלטתי שאני לא רוצה לחיות יותר. זחלתי למיטה וניתקתי את הקשר עם כולם. יום אחד הוזמנתי לסמינר סוף שבוע של פורום המשפחות השכולות למען שלום ופיוס. פרצתי בצחוק. אם מי את רוצה שעשה שלום? שאלתי את זו שמעבר לקו. עם אלה שרצחו לי את הילדה לפני חודשיים? אבל כשהגיע סוף השבוע, אני לא יודע איזה שד דחף אותי. נכנסתי למכונית ונסעתי לשם. ישבתי בצד והקשבתי, ופתאום הבנתי שדם אנשינו אינו סמוק יותר. שטעם הדמעות של אב פלסטיני מלוח בדיוק באותה מידה כמו טעם הדמעות שלי. המפגש ההוא נתן לי את הטעם להמשך חיי. אני לא מבין את זה, אתמול חשבת על זה. לא מבין מה הדבר שנותן לשיקולים לקום ולהשתתף על אותו במה. זה דבר, אני עדיין אין לי תשובה איך זה. אז שהם מסכימים להשתתף בכאב, אני, מה אני אעשה? אני רק מקבל תקווה. ביום הזה הכאב הפלסטיני והישראלי מתאחד. ביום כזה אנחנו לא עושים תחרות מי הכאב שלו יותר גדול, מי צודק ומי לא צודק. הכאב הזה כל הזמן מושך אותנו להמשיך באותו דרך, דרך האלימות. אנחנו זוכרים את היקרים שלנו שנפלו, וכל הזמן אומרים להם, אנחנו ממשיכים את הדרך. איזה דרך? לייצר עוד משפחות שכולות, לייצר עוד קורבנות. צריך ללמוד ולמנוע את זה, בגלל שאנחנו יודעים את הכאב העצום הזה. ביום כזה אני זוכר עביר, עביר ערמין, הבת שלי, בת 10, שחייל ישראלי ירה בה בראש במרחק של 20 מטר מאחורה לפני 6 שנים. ביום כזה אני זוכר סמדר אלחנן, שפלסטיני מתאבד, הרג אותה ב-97 במדרחוב בירושלים. אנחנו זוכרים את המתים, אבל אפשר לזכור אותם ולהגיד, בואו נפסיק לייצר עוד הרג ועוד שכול. וזה מה שהטקס הזה עושה, וזה מה שהטקסים הממלכתיים והטקסים המוכרים, הם לא רק הממלכתיים, גם מה שמערכת החינוך מחנכת אותנו לאורו, זה לא נאמר אף פעם, בואו נפסיק. זאת דוגמה פיזית לכל הפוליטיקאים, לכל המנהיגים. בואו ותראו, אנחנו לא מסברים סיפורים, אנחנו מראים לאנשים
ששני העמיות שהשקולות עולות ועל אותו במה ומשתפות הכאב, ומשהו מוזר, הכאב, האסון הגדול שקרה להם גם מייצר לנו תקווה, משפיע עלינו, אנחנו, אנשים.